ראש השנה לאילן. שיהיה בריא אילן, מה זה נוגע לנו? האמת שהפסוק כי אדם עץ השדה מופיע בתורה דווקא בלשון תמיהה, להראות שהאדם הוא כביכול לא כמו עץ. אדם עץ השדה לבוא מפניך במצור. אבל המפרשים דווקא לקחו את הקטע הזה מהפסוק כי אדם עץ השדה, ודווקא כן מצאו הרבה מאוד הקבלה בין אילנות השדה לבין האדם, נפש האדם. אנחנו אומרים בפרק א' בתהילים, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב לעצים לא ישב, כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יגיע יום ולילה, והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן ביתו ועלה הוא לא ייבול וכל אשר יעשה יצליח. אתה מכיר את השיר הזה, עמי? כן, איך? אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. שיר כזה? כן, של גיל אקבאיוב. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. הוא לא מכיר על זה יותר לבד. ובדרך חטאים לא עמד ומושב ליצים לא ישר. כמעט, כמעט, כמעט. זה עם אפס. או, הוא יודע, אתה טובה, אתה מכיר? אשר חפצו. ובתורתו יהגה יומם ולילה. יהגה יומם ולילה. והיה כעץ שתול על פלגי מים. אנחנו נעבוד על זה אחר כך, סליחה שאתם פה, כן, לא תכננו להפריע לכם, סליחה. טוב. טוב. אז יש הקבלה בין האדם לבין האילן, ואנחנו ננסה היום להבין אותה. אפילו 10 כוחות הנפש, חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות, 10 הספירות, איך הן נקראות? עץ החיים. עץ החיים הקבלי. ועץ החיים הזה, שגם מצויר כעץ במובן מסוים, בעצם מבטא את נפש האדם. עכשיו, זה בהקשר לכל הפירות כולם. אבל אנחנו יודעים שיש 7 מינים שבהם נשתבחה ארץ ישראל. ואת זה אנחנו למדים מפסוק. ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. דבש הכוונה לתמרים, אנחנו נסביר בהמשך למה זה, ולמה זה כתוב ככה גם. ושבעת המינים בעצם מקבילים לשבע המידות. שבע המידות בנפש האדם: חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. אנחנו ננסה היום, כמה שיתיר לנו הזמן, להתעמק קצת בסוד של כל אחד מהפירות האלו שנשתבחה במארץ ישראל, באיזה מידה בנפש אצלנו הוא מבטא, ובמה התיקון שאנחנו יכולים על ידי התבוננות בפרי עצמו, מה אנחנו צריכים ללמוד על הנפש שלנו, כי כל אחד מהם מקביל למידה בנפש. אתה צריך להסתכל על הפרי עצמו, על התכונות של הפרי עצמו, וללמוד מזה על תיקון הנפש שלך. לא סתם. החיטה זה החסד, למה? השעורה זה הגבורות, התפארת זה הגפן, הנצח זה התאנה, ההוד זה הרימון, היסוד זה הזית, והמלכות זה התמר. וזה לא סתם, זה לא סתם כי זה מסתדר יפה בפסוק. היינו חייבים פשוט להגיד 7, אוקיי, אז יש 7, אז בואו נצמיד אותם ל7. אנחנו נראה איך כל דבר ודבר באמת קשור. אז יש דבר מעניין, תמיד מביאים מלא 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 פירות, ואת החיטה והשעורה שוכחים. אז החיטה, לא, הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם, אפשר לאכול. קרקר, ביסקוויט, לחם, פיטה, בגט, פיצה. בירה זה כבר השעורה. אנחנו כבר עכשיו פה עם השעורים, הביאו לי טיפה וויסקי בשביל החיטה וקצת בירה בשביל השעורה.
תהנים אין כאן, אבל את כל השאר יש. בוכה, מה שביקשנו שיהיה, בוכה זה תזקיק תהנים. אני רציתי שיהיה לנו נציגות פה לתהנים, ולא הסתייע פה לסדר את זה. כן, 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 כן. זה ערק של תהנים, ערק שעשוי מתהנים. ערק טוניסאי, זה משהו על הכיף כיפק. אבל לא זכינו. הבוכה לא זכתה להיות על שולחן הממל. הבאת לי גם חיטה. לא נעים לי שאני מגב לחיטה, אתה מבין? אז לפני שנתחיל, אז הרבי מלובביץ' לפני שנכנס לעומק לבאר את הסוד של כל אחד מהפירות האלו, הוא ביאר את הפסוק עצמו. ארץ חיטה ושעורה וגפן ניתן לנו ירמון, ארץ זית שמן ודבש. דבר ראשון, הוא התחיל מהמילה ארץ. המילה ארץ עצמה צריכה ביאור. כל אחד ואחד מאיתנו נקרא ארץ. אתם תהיו לי ארץ חפץ. אנחנו בעצם ארצו של הקדוש ברוך הוא. ומה הכוונה שכל אחד מאיתנו הוא ארץ? תסתכלו בעצם שכל מה שצומח, כל מה שגדל, מגיע מהאדמה. הכל בא מן האפר, והכל חוזר אל האפר. כי מן האפר באת, ואל האפר אתה שוב. הארץ, האדמה, היא בעצם מה שמצמיח את הכל. את כל הפירות, את כל המתיקות שבפירות, את כל מה שיש כאן, הכל בסופו של דבר יגיע מהאדמה. מה הדבר הראשון? יש כאן אנשים עם רקע חקלאי קצת? מישהו מצביע, כן, אני ראיתי פעם טרקטור. פעם כולם היו חקלאים, היום זה כבר לא נמצא כל כך. שאלתי אתמול, מישהו פה יש לו רקע חקלאי? מי שאיר מתד אמרה, אני גרה במושב. אמרתי לו, יופי, מה? אני גר ברמת השרון, יש לנו שדות תותים בכניסה לעיר, נו מה? יש לך דניות. נו, שלושת רבעי דרך כבר עשית. בעבודת האדמה, לא צריך להיות חקלאי גדול בשביל לדעת את זה, אבל בעבודת האדמה, מה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות? זהו. עוד הרבה לפני. להכין את הקרקע. איך מכינים את הקרקע? מה, חורשים. איך? חורשים. חריש. החריש קודם לכל. מה הפעולה שאנחנו עושים בחרישה? מה זה בעצם לחרוש? להפוך. אוקיי. העניין הוא לא רק להפוך, כי אתה לא הופך את זה כמו שאתה הופך חביתה. אתה לא לוקח פשוט את כל האדמה, תראה שהיית יכול להפוך את כל האדמה בבת אחת, אחת, שתיים ושלוש. לא, אנחנו עושים משהו אחר. זה לא רק להפוך אותה, אלא מעבר לזה, אנחנו בעצם שוברים את פני האדמה. מה זה מחרישה? איך נראית מחרישה? כמו מסרק גדול של ברזל, שאנחנו מחברים אותו לשור, לסוס, לחמור, לטרקטור בימינו, ופשוט נועצים אותו בקרקע ונוסעים עם זה. זה בעצם חורש, זה בעצם קורע, מבטש את פני האדמה. מה אנחנו צריכים ללמוד מזה? יכולנו להתחיל לדבר מעבודת המידות. מה מרמז הגפן, מה מרמז הזית, מה מרמז החיטה והשעורה וכו'. ואתם הייתם עושים כן עם הראש ומקשיבים, וזה נחמד, זה מעניין. אבל איך אפשר לזרוע על קרקע לא חרושה? צריך קודם כל לחרוש. מה זה לחרוש בנפש האדם? בדיוק כמו שזה באדמה. זה לשבור ולרסק את מה שעל פני השטח. זה נורא לא פשוט, זה גם נורא לא כיף. אנחנו לא אוהבים, דברים מציקים ולא נעימים. לא אוהבים את זה, זה לא כיף לנו. אבל קודם לכל זה הביטוש של הקרקע. בספר התניא הקדוש מביא אדמו"ר הזקן בשם הזוהר הקדוש, מאמר מטיבתא דרקיעא, משהו שנאמר בגן עדן למעלה בשמיים. ושמה לימדו דבר מעניין ואמרו כך: אעד אל הסליק בנהורה מבטשין לי, גופה דל הסליק בנהורה דנשמטה מבטשין לי. שון, תתרגם בבקשה לכל הקהל. לא, זה בסדר, נשמע, גם אם היית מקשיב, ביקשתי לך לתרגם משפט בארמית, לא... כן? עד אל הסליק בנהורה מבטשין לי, גופה דל הסליק בנהורה דנשמטה מבטשין לי. זה ימשיך כבודו. אז ככה, עד אל הסליק בנהורה, זה בול עץ. בול עץ, שמת אותו במדורה והוא לא נתפס. לסליק בנהורה, האש לא נתפסת בו, לא מתפשטת בו. מה עושים?
מה עושים? בול עץ גדול, הוא יושב בתוך האש, לא נתפס, לא נתפס. מה עושים לו? מחלקים אותו לחתיכות קטנות. שוברים אותו, שוברים אותו לחתיכות. שבור אותו לחתיכות, האש מתחילה להתאפס. למה? מוזר, לא הבנתי. העץ הוא חומר דליק, דליק. יש פה עץ? כן. יש פה אש? כן. למה הם מסתברים? לא הבנתי, אם אני אשבור אותו לשתיים, האש אומרת, הוא נשבר לשתיים, טוב, עכשיו אנחנו נתפוס אותו? מה? מה קרה? יש... יותר שטח בנים, זה פה שאלה. יפה מאוד. יש לבול העץ מסה עצמית גדולה מדי כדי שהאש תצליח לתפוס אותו. ואנחנו קצת מבטשים אותו לחתיכות, מפוררים לו את העני שלו, הוא כבר לא בול עץ שמן, חתיכות קטנות, האש תופסת אותה. אז ככה אמרו, עד אל הסליק בנהורה מבטשין לי. גופה דלה סליק בנהורה דנשמטה מבטשין לי. גוף, האדם, שלא מאיר בו אור הנשמה, צריכים לבטש אותו. לפני שאתם רצים הביתה, לוקחים גרזן ונותנים לבעל בראש כדי שיאיר בו אור הנשמה, אין כאן הכוונה חס ושלום לביטוש גופני ממש. למרות שהיו דורות קודמים שהיו עושים גלגולי שלג וצומות וטעניות כדי לשבור ולסגף את הגוף, הדור שלנו בוודאי ובוודאי שאין העניין בזה, שהגופים גם ככה חלושים, אין כאן הכוונה לביטוש הגוף פר אקסלנס. הכוונה פה היא למסה שהגוף שלך תופס אצלך ברצונות שלך. עד כמה האני שלך לא מאפשר לעין שלך, לנשמה שלך, לאינסוף שבך, לאור שבך, עד כמה הוא לא מאפשר לזה לצמוח. האדמה, כשהיא גם כן דחוסה, צפופה, יש בה הרבה עני, אם תקדח חור ותכניס שתיל ותחסה, תכניס זרע ותחסה, זה לא יעזור. גם את המסה הצפופה של האדמה, אנחנו צריכים לשבור ולהברר ולפתוח. כדי שאדמה תהיה כלי לקבל את הזרע. ואותו דבר האדם. כשיש בי יותר מדי אני, אז אור הנשמה לא מצליח להעיר. ואז לא משנה כמה תנסו לעשות עבודת המידות, זאת אומרת כמה תשבחו את הזרע ותזרעו אותו, אתם זורעים על קרקע לא חרושה. לכן העבודה הראשונה, כתוב תהילים פרק י"א, זבחי אלוקים, רוח נשברה, לב נשבר ונדכה. אין דבר שלם יותר מלב שבור. מייחסים את האמרה הזו לרבי נחמן מברסלב, אבל היא בכלל אמרה של הרבי מקוצק. הרבי מקוצק הוא אחד שאהב לשבור, לשבור לבות, מה שנקרא. הדרך של קוצק הייתה דרך מאוד מאוד קשוחה, מאוד מאוד חדה וחריפה. רבי נחמן דווקא מדבר הרבה על שמחה, לא על לב נשבר. אין דבר שלם יותר מלב שבור. האמת היא, אני קשה לי קצת עם המשפט הזה, כי אני נורא לא אוהב לב שבור. לב שבור זה ממש בסה, נכון? נשבר לך פעם הלב וטורג'י. וואי, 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 וואי. מה, באת הביתה, הרגשת נורא שלם? איזה שלם, אל תשאל. מה זה שלם? אבל לפעמים, מה זה לשבור את הלב? מה זה לב שבור? זה הגסות שבלב, זה גסות הלב שיש באדם, זה תחושת האני שיש באדם. וכשאת זה שוברים, אפשר להתחיל להצמיח, אפשר בכלל להתחיל לזרוע. מוכנים להתחיל לזרוע? יאללה, חיים לחיים. האיש והדבש. יש פה דבש. להוסיף, להוסיף את הצנצנת דבש שלישי שלי, אני מבקש. שלי, שלי. שלי, שלי, שלך. כן. לחיים. מה הסוד של החיטה? נסביר על חיטה ושעורה. חיטה מול שעורה. אתם יודעים, נראות נורא דומה, קשה לפעמים להבחן. השעורה היא קצת יותר גסה. חיטה נקראת בגמרא, חיטה נקראת מאכל אדם, ושעורה נקראת מאכל בהמה. גם באדם, גם בנו, יש בחינת האדם שבי, אדמל העליון,
ובחינת הבהמה שבי, נפש בהמית, נפש אלוקית, אדמה לעליון, נפש בהמית. נפש האלוקית היא בעצם הנפש השנית. נפש השנית בישראל היא חלק אלוקה ממעל ממש. נפש הבהמית היא נפש הראשונה. זה העני המודע של האדם. יש לנו עבודה בחיטה ועבודה בסעורה. החיטה היא כנגד ספירת החסד. חסד זה עניין של השפעה. עניין של השפעה בריבוי. ובאמת, עיקר מאכל לאדם, זאת אומרת, השפע שנשפע לאדם, השפע שנותן לאדם את הקיום היומיומי שלו, זה הלחם. עניין של המשכת החסדים. עד כדי כך שצריך להגיד לך, לא על הלחם לבדו יחיה האדם. אי אפשר רק עם השפעת חסדים. כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם, חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון, זית ותמר, צריך את הכל. אבל ההמשכה, ההשפעה של החסד, חסד עניינו זה השפעה בריבוי. עכשיו, אגב, אתה רואה את זה גם אצל החיטה, נכון? אתה, יש לך כמות של חיטים, תחנת אותה, כמה כמח יש לך? יש לך ככה כמח, נכון? מככה כמח, מה אתה יכול לעשות? הוא תופח, הוא גדל, הוא משפיע, הוא מושפע, זה הולך ו... מולו יש לנו את הסעורים, מאכל בהמה. עכשיו, נכון, דבר מאוד מעניין. מזל טוב. סעורה, מה אנחנו עושים מסעורה? היום כבר נהיה גם בסטייל קצת לחם סעורים, אבל זה בגלל שבני אדם קצת נהיו בהמות, זה לא... מה עושים מהסעורים? מהסעורים אנחנו בדרך כלל עושים בירה, עושים משקה כזה, משקה כזה. שימו לב, כמה עולה פה הבקבוק בירה הכי יקר ביין בעיר? כמה עולה? 75 שקלים. הוא יודע, יותר, יש לך נשמה, יש לך בירות, בירות בוטיק. לא יותר מ-100. כמה עולה כיכר לחם הכי יקר שאתה יכול למצוא? 20, 25, וכבר זה כבר לא בגלל לחם, זה בגלל ששמו לו פקנים וזה ופה ושם וחמוציות למעלה. סלט ירקות, אללה הלחם, תודה רבה. זה פירות, שודרג. שודרג בפירות, לחם ט"ו בשבט, שמת לב את כל הפירות, דחפת, אבל... פיצוחים. הסעורה, הנפש הבהמית, הספירת הגבורה, בסופו של דבר, שלמה המלך כותב, רב תבואות בכוח שור. מסתבר שיש עילוי, דווקא בעבודה עם הנפש הבהמית, על העבודה עם הנפש האלוקית עצמה. איך זה יכול להיות? הנפש הבהמית, העניין של הסעורים, של הגסות, זה ספירת הגבורה. מה זה ספירת הגבורה? מה העניין של ספירת הגבורה? ספירת הגבורה, הקו השמאל, זה מבטא את הצמצום. החסד, הרצון שלו זה להתפשט עד אינסוף. הגבורה היא מצמצמת ומגבילה את החסד, לא נותנת לו להתפשט עד אין קץ. אז הגבורה זה צמצום, זה ביקורת, זה גבולות, זה נוקשות, זה חדות, זה הגבורות. סדר. אבל בסופו של דבר הגבורה נקראת גבורה, כי בסופו של דבר מה היא גם עושה? היא מגבירה. אז נוצר כאן מצב מאוד מעניין, פרדוקסלי. שמצד אחד הגבורה מצמצמת את החסד, אבל אתה אומר שהיא בעצם מגבירה את החסד. איך צמצום משפיע תגבורת? אני אתן לכם דוגמה מאוד פשוטה. קחו כוס. אני רוצה להשפיע חסד לתוך הכוס. רוצה למזוג מים. רוצה למזוג מים לתוך הכוס. עכשיו, השפעה של מים בריבוי. תנו לי דוגמה להשפעה של מים בריבוי עצום, בהשפעה של חסדים, חסדים. מה, מה אתם יכולים לתת לי דוגמה? מפלי אני. יפה מאוד, עידו בהצבעה, פעם הבאה, אבל יפה. אצבעת אבל התפרצת, אתה צריך לקבל אישור. גבורות החסדים. מפלי אני אגר. יש שם השפעה של מים בריבוי נפלא. אתם תצליחו למלא שם כוס? למה אחי? יש לך שם כמה מים שאתה רוצה, למה לא תצליח למלא כוס מים? אתה תתרסק למה אחי? באתי לתת לך מים, נשמות.
אז כוס תתרסק. הכלי לא יכול להכיל את השפע. לא יכול להכיל את האור. אז זו פעם אני אגר, אחי, אני אתן לך ברז כיבוי אש, זרמוק. אתה מצליח למלא כוס מים? אין צ'אנס. עכשיו, מה זה ברז? ברז המים, מה הוא עושה? כל המהות שלו זה צמצום. הרי אם הברז לא פה, אם הברז נשבר, מה קורה? מתחיל להשפיץ מים בקצב כזה שאתה לא מצליח להשתלט עליו. אז הברז ינו זה צמצום. ויש לברז למעלה את הצמצם מים, את הפרח, כן? וזה כבר הסדר בתוך הבלגן. אתה בעצם לוקח ואתה לבד שולט. עכשיו שימו לב, אם אני רוצה למלא את הכוס, אני רוצה למלא אותה עד הקצה של הקצה של הקצה האחרון, ככה סברי מרנן, כמו שעושים בקידוש בשבת. מה צריך להיות אופן המזיגה שלי? הכי הכי לאט. ולקראת הסוף, שאני רוצה להגביר את השפע עוד ועוד ועוד, אני צריך לצמצם עוד יותר את העוצמה של ההשפעה, עד כדי טיפות ממש. כדי מה? כדי להגביר את השפע. אז בסוף מסתבר שמה מגביר את השפע? דווקא הצמצום. וההשפעה שהיא בריבוי, אז היא לא נתפסת בכלים. למה זה קורה? כי הרצון של החסד להשפיע הוא רצון עצמי של החסד. החסד עצמו רוצה להשפיע. זו תנועה עצמית. מכיוון שזו תנועה עצמית, אז החסד עצמו הוא לא מסתכל על המקבל, על המושפע. המשפיע לא מעניין אותו המושפע. מה מעניין אותו? מעניין אותו רק להשפיע. אז איך הוא משפיע? בכל הכוח. לא מעניין אותו אם מושפע קיבל או לא קיבל. כי הרי יותר ממה שהעגל רוצה לנוק, רוצה הפרה להניק, יותר ממה שיהודה רוצה למלא מים, הפרה נגר, רוצים לזרום. אז משפיעים, בום, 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 נותנים את השפע. לא מעניין אותם שאתה לא מצליח למלא כוס מים. הם רוצים לתת. הגבורה, העניין שלה זה לא ההשפעה. העניין שלה זה הכלי. היא מסתכלת רק על המקבל. מה החיסרון? שמרוב שהיא בוחנת את המקבל, אתה תקבל רק מה שמגיע לך. כמו ביטוח לאומי. זה על האגורה. זה על האגורה. אתה לא תקבל אגורה יותר, אתה לא תקבל אגורה פחות. נתנו לשם פה פעם את הדוגמה הזו, שאם אתה הולך למכולת, למכולת השכונתית, הלכת לעזרה במכולת, הרבצת קניית מכולת בלארג', מכול, בדרך כלל אנחנו עושים לשלמות של זה, אבל עשית קנייה גדולה במכולת. יצא לך 842. אתה בא לשלם לעזרה מהמכולת במזומן, אתה נותן לו 800, סופר לו 40, אתה מתחיל לחפש בכיסים, אתה לא מוצא, זהו, אתה... מה יגיד לך עזרה מהמכולת? הכל טוב, הכל טוב. הוא גם לא יגיד לך לחפש, הוא לא יחכה, הכל בסדר. 800, 840, בסדר. הלכת לסופר, עשית קנייה ב-2000, 432.70 אגורות. שילמת במזומן. חסר לך 70 אגורות. מה אומרת לך הקופאית? תוריד מוצר. אתה אומר, מה? אתם לא מתביישים? שמתי פה עכשיו 2,500 שקל על 70 אגורות, את לא מתביישת להתקטנה איתי, להגיד לי תוריד מוצר? נשמה, קופה רושמת זה קופה רושמת. עזרא, הוא פותח לך את את הקופסת פח הקטנה הזאת, שם שם את המזומן שלו, שתי שקל בקטנה. היא לא יכולה, זה לא עובר. אין מה לעשות, תוריד פריט. היא לא יכולה לעגל לך 70 אגורות בקנייה של 2,000 שקל. זה הגבורות. הגבורות זה דיוק מוחלט. איך זה מקשר עם הנפש הבהמית? הנפש הבהמית שלנו זה הדבר הכי לא מדויק שיש, נכון? זה בהמה, בהמה. וכל אחד מתנה יש לו את הכוח הבהמי שבו. מה אנחנו עושים איתו? העבודה זה דווקא להפעיל את הגבורה אצל הבהמה. את הסדר, את הגבול, את הביקורת, המשמעת הנוקשה מול הנפש הבהמית שלי. ואז מה קורה? שלמה מלך אומר, רב תבואות בכוח שור. אדם שרוצה להגיע לריבוי של תבואה בשדה שלו, מה הוא צריך להשתמש? בשור. למה? איך תחרוש? אם יש לך שדה חצי דונם על חצי דונם,
תביא מחרשה ידנית, תעבוד מהבוקר עד הערב, חרשת טוב טוב, הכל בסדר. יש לך אבל דונמים על דונמים של שדות. איך תחרוש נשם מחרשה ידנית? תצאם לחרוש עברה עונה. מה אתה צריך להביא? אתה צריך להביא בהמות. אתה צריך להביא בהמה. בהמה יש לה כוח, כוח, כוח. אתה מחבר אותה מחרשה, נותן לו דיו ושט. הוא נוסע. אז שלמה המלך אומר, רב תבועות בכוח שור. ככה גם באדם. איזה כוח יותר עוצמתי אצל האדם? מה הכוח הכי עוצמתי שלי? הכוח המתאווה. הכוח הבהמי שבי. כשהבהמה שלי רוצה משהו, I'm unstoppable. אי אפשר לעצור אותך. כשהאדם נתפס בתאווה שבוערת בו, הוא שכח שהוא עייף, הוא שכח שכואב לו, הוא שכח שהוא רעב, הוא שוכח הכל. לא רואה בעיניים, עובר דרך קירות. אתה בא לשיעור, אחי, אני גמור, אני לא אכלתי כלום, אני עכשיו בא הביתה, אחי, אתה בא לזה, יש מסיבה על זה. וואי, אחי, תשמע, אני אגיד לך את האמת, לא אכלתי כלום, אבל יש מצב, אתה אוסיף אותי 5 דקות, אני למטה. מה קרה? מה יש? עכשיו, זה אמיתי, זה באמת עובד ככה, כי כשמתעורר בנו כוח המתאווה, זה כוח עוצמתי מאוד, שהוא מרים אותך. זה הרב תבועות. אנחנו צריכים לקחת את השור הזה, ולרתום אותו. אבל צריך לדעת ששור זה דבר מסוכן. אתה לא יכול להחזיק שור בבית. פוצי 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 בו, הולכים לחרוש בו, ממיל בו. זה לא עובד. אם אתה לא יודע לאלף אותו כמו שצריך, הוא ישבור לך את הבית, הוא ישבור, הוא יכול לנגוח, הוא יכול לבעוט, הוא יכול להרוס. כוח המתאווה באדם הוא כוח מאוד מסוכן. ולכן, בירה זה דבר שצריך לעבור הרבה מה? הרבה עיבוד. זה לא כמו הגפן שאתה אוכל אותה ישר מהעץ. שעורים, אתה רוצה להוציא מזה משהו טוב, משהו יוקרתי. 100 שקל בקבוק בירה, וואי, אהבתם על עצמכם, או אחי זה בירה, או מה היא עוברת, מה היא עוברת, איזה תהליכים. זה הנפש הבהמית. צריך להעביר אותה תהליך ועוד תהליך ועוד תהליך, לאלף את השור, ואז השור את כל הכוח המתאווה, את כל הכוח הבהמי, הוא מנצל לקדושה. תארו לעצמכם שהיה לי דחף להתפלל, כמו שיש לי דחף לאכול שווארמה. לאכול שווארמה. כן, ככה אוהב להתפלל? תארו לעצמכם ש... לא אפשר. תארו לעצמכם... אוי ו... תארו לעצמכם... שהייתי רוצה... אלוקות... כמו שאני רוצה פיצה. החיים נראים אחרת. כוח... המנוע, המנוע בעירה שלך היה שונה. וזה מגיעים על ידי עבודה ותיקון בספירת הגבורה. שמצד אחד אנחנו צריכים לתת לעצמנו צמצום כדי לאלף את השור, לא לתת לו להתפרץ ולהתבטא איך שהוא רוצה, איפה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, כמה שהוא רוצה. מצד שני, אנחנו צריכים להשתמש בכוחות שלו כדי להגביר את השפע. זה על קצה המזלג העניין של החסד והגבורה, נפש אלוקית ונפש בהמית. חיטה ושעורה. עכשיו מגיעים לגפן. תראו מה זה, דבר נורא מעניין. אתם יכולים לקחת עכשיו את הענבים ולברך אליהם בורא פרי העץ, אם בא לכם. תראי, יפהפיים, איך הם נראים. הנדסת אותם, נשמה. אבל, אתם יודעים שרוב אוכלוסיית הענבים בעולם, גידול הענבים, בכלל, למה נועד? רוב גידול הענבים המכריע בעולם עובר לאן? לתעשיית היין. זה שאנחנו מדי פעם אוכלים את הענבים, זה בקטנה. רוב הקרמים שאתם רואים מיועדים להפקת היין. הסוד של הגפן זה היין שבו. ולכן רק על הגפן יש ברכה מאוד מאוד מיוחדת. כשאתה אוכל ענב, אתה מברך עליו בורא פרי עץ. אתה אוכל פרי, נשמה, זה פרי רגיל לכל דבר. כשאתה שותה יין, מה אתה מברך? מאיפה באה הברכה הזאת? בורא פרי, זה איפה? זה בא מעץ, לא? בורא פרי עץ. מה? בורא פרי, הגפן. הגפן עצמו כפרי, שמברכים עליו בורא פרי העץ, הגפן עצמו כפרי נותן עוד פרי. יש כאן איזשהו תהליך מופלא.
ופה אני אשאל לכם כמה עולה בקבוק יין הכי יקר שאפשר למצוא, אל תטרחו לנסות לענות. זה יכול להגיע לעשרות אלפי שקלים. וזה מגיע לעשרות אלפי שקלים. יש לך בכל מיני מסעדות בצרפת, יש לך בקבוקים שעולים אלפי יורו. זה צריך המלצר, הוא יורד לך למרתף יינות, מראה לך וכו' וכו' וכו'. עכשיו דבר נורא מעניין, דרך אגב, וויסקי, כמה שיהיה טוב, הוא משתבח, אני הייתי מעביר סדנאות של אלכוהול בקמפוסים, תחביב, יין, אלכוהול, אתם יודעים, למי שעד היום לא שם לב לזה, זה בא... כן, אם לא הרגשתם. הוויסקי הוא כמה שהוא יותר מתיישן בחבית, הוא יותר טוב, הוא מקבל יותר טעמים, הוא יותר מתעדן, הוא יותר... היין עובר תהליך כפול. יין ככל שהוא מתיישן יותר בחבית, הוא יותר יקר, אין ספק. אבל יין לא מפסיק להשתבח. היין ממשיך להשתבח בתוך הבקבוק. בבקבוק סגור, נעול, חתום. שם אותו במקרר יינות שלך, והוא שוכב שם, ולפעמים אחרי 3, 4, ו-5 שנים, זה עולם אחר לגמרי. יין זה משהו שכל הזמן ממשיך להשתבח. לכן אומרים, נו, משתבח, יהודה, אתה משנה לשנה, שתהיה לי בריא, משתבח, כמו... לא כמו לחמניה. לחמניה, אם זה לא חמחה מהתנור, אין לחמניה של אתמול. מזל טוב. זה השפע של הסרט. יש ביטוח פה ל... מסביר, המלכה שפכת? וואי, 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 כזה שפע לבזבז. לפחות, לפחות הלך לי הפלאפון, לפחות שזה מביר המלכה. תביא רגע את ה... טוב. בסדר, בסדר, הכל טוב, נשמה. בכל אופן, היין זה דבר שכל הזמן משתבח. מה הסוד של היין? למה הוא כל כך מיוחד? תשים לב שאת היין אנחנו פוגשים בכל צומת דרכים כמעט, נכון? חתונה, יין, 7 ברכות, יין, ברית מילה, לקחו תינוק, מסכן, חתכו לו בוכה, יין. נותנים לאל שם, ברוך אתה השם, ברוך בורא פרי הגפן. מה הקשר שבורא פרי הגפן? ריבונו, מאיפה הבאתם את זה עכשיו? מה הקשר? שבת, שבת, קידוש, אלוקים, נתנו את השבת, שננוח, ברוך אתה השם, ברוך הם בורא פרי הגפן. כל דבר יין, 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 יין. ביין יש סוד מאוד מאוד עמוק, אבל איך תדעו את היין, את הסוד של היין, אם לא תשתו קצת יין קודם? נכנס יין, יצא סוד. סוד בגימטריה. נו, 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 זה רק סוד, נו, זה רק סוד. סוד בגימטריה 70. יין בגימטריה 70. זה העניין, יין בעצם הוא הסוד של הגפן. אתה מסתכל על הענב הזה, אין לך מושג מה יש בו אחי. קח אותו, דרוך עליו. תפוצץ אותו. היום כבר לא דורכים, כן? אתה לא תמצא אנשים, מה אתה עובד? איך אני דורך יין? זה לא... אין דורכי ענבים, משתמשים במכשיר שנקרא קרשר, מרסק. קח אותו, תרסק אותו, תכלה אותו בתוך חבית, ופה ושם, ו... יתגלה הסוד שלו. לפעמים בשביל סוד צריך לעבוד. אז נעשה סיבוב קטן עם בורא פרי הגפן, ונגלה לכם מה הסוד של היין, שהוא מרמז על ספירת התפארת. זה לא דבש, אחי. אפילו דבש לא קיבלנו מארץ ישראל. בסדר, בסדר. סבא, סבא ביאם. לא פרקופה. לא בוכים על חלב שנשפח, אבל ביר המלכה, אחי, זה עצוב. נגן איזה משהו בעוד תמיד. נגן, נגן. וואי, וואי. שאם מזיגו לכולם, לפני שנברך בורא פרי הגפן, נשמע איזה ניגון. La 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 la
ביישנים מדי. יותר קרוב לטבעה. כן? טוב, קום כאילו ברי פרי הגפן? תביא לי קצת, נו, מה אני אעשה? לא, תביא. אם היו אומרים שזאת הליגה, הייתי מביא מהבית, מה שנקרא. יש לך נטייה אחי להרטיב את כל המכשירים, אחי. אתה צריך להתחתן לשם, סימן שאתה הולך להתחתן. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. פרי הגפן אנחנו נוהגים לומר. טוב, מה הסוד של התירוש? היין. טוב, אחד הסודות של היין, יין הוא כנגד ספירת התפארת. אז בואו קודם כל נסביר את העניין הקבלי ואז נרד פנימה קצת לחיי היום יום שלנו. ספירת התפארת היא הספירה, כתוב בקבלה, שאין לה צבע עצמי. מה זה אין לה צבע עצמי? היא בעצם חיבור ומיזוג של החסד והגבורה. זה המיזוג שלהם. המיזוג של החסד והגבורה יוצר תפארת. אברהם אבינו זה חסד. אברהם אבינו השפיע את הטוב שלו לכולם, רוצה להשפיע, להריח, לתת. יצחק זה גבורה. יצחק נורא נורא ממוקד. טק, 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 טק. הברכה אחת לך אבי. ברכני גם אני. מה? מה? יעקב את מי מברך? את כולם, אכפת לו. מברך את כולם, מלא גם את הנכדים תביאו, יאללה, מנשה ואפרים, יאללה בואו גם אתם. אבל, לא באופן של אברהם אבינו. אברהם זה השפעה של ריבוי חסדים מצד הרצון של אברהם להשפיע. יצחק זה הדיוק, מי שמגיע לו יקבל, מי שלא מגיע לו לא מקבל. יעקב זה התפארת, התפארת זה קו האמצע. קו האמצע נקרא צבעוני. זה הקו של הצבעוניות. בגדי תפארת, רש"י מסביר מה זה בגדי תפארת, בגדי צבעונין. בגד שיכול להכיל שני צבעים. אם דיברנו על... אם יש צבע לתפארת, אז סגור, סגולה.
יפה. למרות שחסד הוא לבן. חסד הוא לבן, והגבורה זה אדום. והאמת שהתפארת, אם יש לה צבע, הוא ירוק. ירוק. חקל תפוחין קדישין. כתוב שבתפוח יש אדום, לבן וירוק. אדום זה הגבורות, לבן זה החסדים, ירוק מרמז על התפארת. זה החקל תפוחין קדישין, שדה התפוחים הקדושים. אז כך ראיתי מובא בכתבי הרז"ק. למביני דבר. בכל אופן, אז התפארת, דיברנו על הרצון שלה להשפיע והרצון שלה מקבל, והחסד לא מסתכל על המקבל, הגבורה מסתכל רק על המקבל, לא נותן טיפה יותר. התפארת זה האמת והרחמים. זה לא הצדק. הצדק נמצא בגבורות. איפה שיש צדק, לא תמיד יש אמת. את צודקת, אבל זאת לא האמת. אתה צודק, אתה צודק. אבל זאת לא האמת. האמת היא יותר עמוקה ויותר מתוקה מהצדק. יש דברים שאם אתה הולך רק על פי צדק, רק על פי המתמטיקה, אי אפשר להתנהל ככה. גם בבית המשפט, גם בבית משפט, אתה צריך לראות בסופו של דבר את הבן אדם שעומד מולך. זה לא מתמטיקה, שעל כל חטא מקבלים את אותו העונש. לא על כל עבירה מקבלים אותו דבר. יש מצב שאתה מסתכל על הבן אדם, אתה מסתכל על הנסיבות, אתה מסתכל על הדברים, אתה רואה את הדברים פתאום טיפה שונה. זאת של האמת שיותר נעלית מהצדק. כדי שלא נגלוש, איך זה מתגשר נפש אלוקית ונפש בהמית? איך החיבור? אז על היין מה כתוב? תירושי המשמח אלוקים ואנשים. תירושי זה היין. יין נקרא משמח. יין המשמח, תירושי המשמח אלוקים ואנשים. בנביא אני חושב איפשהו, אם אני זוכר, לא זוכר בדיוק איפה. תבדקו את זה אצל הרב. תירוש זה האסיס היוצא מן הגפן. עכשיו, מה זה תירושי המשמח אלוקים ואנשים? בתוכי יש את מדרגת האלוקים שבי, שזה הנפש האלוקית, זה החסד, זה החיטה. ויש את מדרגת האנשים שבי, האנושיות שבי, הנפש הבהמית שבי, אני המודע. זה הגבורה, אמרנו, זה השעורה. היין מחבר את שניהם. איך היין מחבר את שניהם? יין יש לו נטייה לחבר. אנשים. יין מחבר. איך יין מחבר? משקר. הוא משקר. הוא משקר בקוף. וגם בחף. יין בעצם, אתה יודע מה זה שקר? שקר, החן והבל, היופי. דווקא השקר גורם לך לראות דברים לפעמים בחן וביופי, גם דברים שהם לא ממש יפים ומתוקנים. שמחה ויין הולכים ביחד, נכון? יין המשמח, יין המשמח, סוד יין המשמח. שימו לב, בואו נדבר רגע לא רק על היין, כן? לא, אין פה סדנה לשחרות. זה לא סדנה, זה דוגמה אישית לפעמים, אבל שמחה יש לה כוח מאחד. קחו לדוגמה שני אנשים שעבר ביניהם איזה חתול שחור. לא מסתדרים טוב. אחד עשה חתונה לבן שלו. זה היום הכי שמח בחיים שלו, נכון? הוא רוקד, הוא שמח, הוא פה, הוא שם, הוא מסתובב. הוא גם שתה קצת יין, כן? מזג לפה, מזג לשם. מזג לאמא, מזג לאבא, מזג לזה. אל תדאגו, אצלנו לכולם נשאר. הלך, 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 בום, נפל, לא נורא, קם, הלך עוד פעם, שטף פנים, מתאושש והמשיך, הלך, הלך, הלך. בכל אופן, דווקא ברגעים של שמחה, פתאום אתה רואה מישהו שלא בא לך כל כך טוב בעיניים, ופה ושמה, אתה יכול להתחבר אליו מחדש. שמחה יש לה כוח של חיבור. השמחה יש לה כוח שמרומם אותך למעלה מהגבורות, למעלה מהסדר, למעלה מהגבלה, למעלה מהקיבוץ הפנימי הזה. איך עושים את זה? מחברים בנפש אלוקית לנפש בהמית. איך מחברים בנפש אלוקית לנפש בהמית? איך אני מחבר בין הרצון של הגוף לרצון של הנשמה? על ידי שמחה. תראו מה זה. הולכים לרקוד בחתונה, לשמח חתן וכלה. אין לך יצר להפסיק. אין לך יצר של עייפות. ללמוד תורה, לשבת בשיעור, יש לך יצר. יצר טוב רוצה, יצר לא רוצה. לרקוד ולשמוח?
כולם רוצים. אין מה לעשות איתי. הוא רק רוצה לרקוד. כן. כל הילדים קופצים רוקדים. האוכל, היין, הריקודים, השמחה, נפש אלוקית, נפש בן אדם. כי מה זה חתונה? מה זה חתונה? חתונה זה חיבור בין הפכים. זה שיא, העניין של יין המשמח. חתונה יש בה רמז, אוף, זה שיעור שלם על סוד החתונה. זה על שלושת הכוסות של החתונה. חתונה מברכים על, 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 על הגפן שלוש פעמים. פעם אחת בברכת הירוסין, פעם אחת בשבע ברכות, ופעם אחת בסוף הסעודה בברכת המזון. וכל אחת מהכוסות האלה מרמזת על משהו אחר, אבל זה כבר עניין עמוק וארוך שבהזדמנות אחרת נעשה. אם לא צריך בהזדמנות לעשות ערב יין, נדבר רק על סוד היין. ארוך מדי, כן? אפשר גם לדחוף גבינות על הדרך, בסדר, שיהיה. חסד וגבורה. כן. האדום ולבן. אז... לבש קירי קשר. פה מגיעה העבודה של האדם לחבר את העליון והתחתון שבו. ואגב, אנחנו בדיוק בפרשת יתרו, שמדברת על מתן תורה, על חיבור העליון והתחתון, חיבור עליונים ותחתונים. איך אני מחבר את הנפש האלוקית שלי ואת הנפש הבהמית שלי? איך אני מחבר את כל העולם היצרי שלי, את כל הדחפים שלי? איך אני מחבר את כל זה לרצונות שלי? איך אני מחבר את מה שמתחשק לי לבין מה שאני מבין ויודע שנכון? נורא קשה. רק דרך אחת. שמחה. בעניין הזה, התיקון של הנפש בספירת הגבורה, התיקון של הגפן בנפש האדם, שהדברים האלה הם הכי נוגעים כמובן היום, היום יש לנו הזדמנות לתקן את כל הספירות, כי היום, את כל המידות שלנו, כי המידות היום מקבלות את ההשפעה שלהם מהשבע, שבעת המינים. אז כולם ברכו כבר בורא פרי הגפן. אפשר גם להעביר ענבים, אם בא להם סתם בשביל לשנש, אנחנו בפרי הגפן, העניין של הגפן, החיבור של הגפן. ענבי הגפן בענבי הגפן, דבר נאה ומתקבל, זה העניין של החתונה, הסוד של החתונה. חיבור הפכים קורה רק על ידי שמחה. עכשיו, אני יכול להתחבר עם יהודה, שמחה, האמת שאת יהודה אני רואה אותו, אני על המקום יהיה שמח. אבל גם במצבים שאתה לא, קשה לך להתחבר, קצת שמחה, הכל בסדר. קצת מוזיקה, הכל בסדר. יין, הכל בסדר. חתן קלה, הכל בסדר. מה אני עושה עם עצמי? איך אני מחבר את העולמות ההפוכים שיש אצלי? איך אני רותם גם את האלוקית וגם את הבהמית, גם את היצרים שלי וגם את האני המודע, האני העל מודע שלי, הנפש האלוקית, איך אני מחבר אותם, איך אני ממזג אותם יחד? אני צריך להיות בשמחה. כשאדם נמצא בעצבות, לא עלינו, הוא חווה יותר מכל דבר אחר פירוד פנימי בתוך הנפש שלו, בין הרצוי למצוי, בין האמת לבין השקר של העולם, בין הפוטנציאל שבי לבין המיצוי שבי שהוא לא מי יודע מה. את כל הדיסוננס שמתרחש אצלי בתוך הנפש, מתי אני חווה? דווקא כשאני טיפה ממורמר. פתאום כל הדרק, סליחה לביטוי, הכל צף, הכל עולה. הכל עולה. אתה פתאום נזכרת להיות עצוב מהזה ומהזה ומהפה ומהשם, וזה בעצם מגיע מהיפרדות של הכוח האלוקי שבך והכוח הבהמי שבך. והתיקון שבזה הוא להיות בשמחה. כשאתה בשמחה, אתה מתעלה מעליהם. עכשיו תראו, ספירת הגבורה, סליחה, שיחת התפארת, יעקב אבינו, היא למטה משתיהן, היא מחברת את שניהם. חסד, גבורה, תפארת באמצע, מתחתם. אבל כדי למזג שניים, מה אתה צריך להיות? כדי לחבר שניים, מה אתה חייב להיות? אתה חייב להיות כלול משניהם וגדול משניהם. אחרת איך אתה יכול להכיל את שניהם? אתה חייב להיות גדול משניהם. ולכן ספירת התפארת היא גם בקו האמצע שמגיע עד הכתר, עד פנימיות הכתר, עד לעונג העליון. ולכן מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. עכשיו יש, אתה יודע, שמח? שמח, תביא סיבה להיות שמח, נהיה שמח. לא חוכמה להיות שמח כששמח, לא חוכמה להיות שמח כשיש יין רק. החוכמה היא לעורר את הגפן שבנפש.
את הסוד שבנפש, את היין שבנפש, את העומק, את הפנימיות. לפעמים אין מה לעשות, צריך קצת לדרוך, צריך קצת לסגור בחבית. אין מה לעשות. ברגע שאתה מבין שיש מצווה להיות בשמחה, זה לא קשור לי אם זה מסתדר לך או לא. אני לא כל בוקר בא לי לקום, לא כל בוקר בא לי להתפלל. מה אני אעשה? יש מצווה, לוקים ציווה, עושים. אתה מסוגל לקבל בקבלת עול את העובדה שאלוקים אמר לך להיות שמח? תביא סיבה למסיבה, תהיה מסיבה, אין סיבה למסיבה, בלי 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 הוגה, אין חגיגה, אין חגיגה בלי הוגה. אין דבר כזה, נכון? אני אהיה בחגיגה גם אם אין הוגה. ודרך אגב, אם הייתי יודע שתבוא היום, זה רק לידי ה-80s יכירו. ובדרך כלל הקדוש ברוך הוא דואג לזה שאם אתה תהיה בחגיגה בלי הוגה, ההוגה תגיע. ההוגה תגיע. הוכחנו את זה לעידו שבוע שעבר. כן. דרך הלווית אפילו, לא פעם. צריך להיות בחגיגה תמיד, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, וזה הכוח שמחבר את ההפכים בנפש, את החסד ואת הגבורה. זה הצבעוניות של הנפש של האדם. תהיו צבעונים. בוא נשמע שיר ונמשיך? בטח. תן לנו שיר צבעוני. מה זה צבעוני? צבעוני. צבעוני. כן, איזה כיף יהיה בסוף ימה. שכל החבר'ה ידברו עליי. אני הולך רגע לחדר צבעוני ואתם... בוא יהודה, בוא. אני לא יודע את המילים. Thank you.
היה פה התנזרות רצינית, נשאר פה מלכה? נגמר המלכה? נשפך המלכה. למה? לא יודע. לא, אין, נגמר המלכה. רוצה מה שנשאר? מאוד סור. אכל בהמה. גם הענבים, אני שמעתי שזה או אדום ומתוק, או ירוק וחמוץ. שירוק זה כאילו החסד וה... ככה הבנתי, לא יודע. והחמוץ זה הגבורה, חמוץ זה השילוב, זה התפארת. או שזה אדום ומתוק, שזה כאילו החסד והגבורה. נמשיך? מה זה שוד? ריקנו פה הכל, כאילו, חוץ מהזיתים והתמרים לא נשאר כלום. זה בהמשך, אני אגיד, כבוד הרב. אני מוכן, אני מוכן. עכשיו זה... מה, חבל על הזמן. טוב. בוא נמשיך. נצח והוד טריין שוקין. נצח והוד זה הרגליים, עליהם אנחנו עומדים, איתם אנחנו מתקדמים, איתם אנחנו חיים. נצח זה התאנה. דבר מדהים. מה זה ספירת הנצח? ספירת הנצח זה הנצחנות. מה זה נצח? תאנה. כן. נצח והוד טריין שוקין, זה שתי הרגליים של האדם, עליהם אנחנו עומדים, איתם אנחנו ניצבים ועומדים, מתקדמים והולכים. נצח, ספירת הנצח מבטאת את הנצחנות שבאדם, כוח הפריצה, כוח הכיבוש, העקשנות, ההתמדה. כוח הניצוח. ראיתם פעם מנצח? מנצח. המנצח הוא מנצח. אתם הולכים לקונצרט, אתה הולך לקונצרט של זובין מטה. מה הקשר בין זובין מטה לבין הקונצרט? לא הבנתי. הוא לא מנגן, והוא גם לא כתב את המנגינה. מה הקטע? מה הקשר אליו? הולך איזה קונצרט המנצח, קונצרט של המנצח דניאל בירנבוים. מה, נשמה, הוא רק עומד שמה עושה ככה. אלא גם אני יודע. אגב, שימו לב שהמנצח, כשהוא מנצח, זה גם באמת נראה כמו מלחמה. מחזיק משהו ביד, ואם הוא טיפה קריזמטי בניצוח שלו, זה ממש נראה כמו קרב סייף, נכון? הוא דוקר את כל ה... יוצא את הדבק. הוא מנצח על כולם. כוח הניצוח, כוח הניצחון, כוח הנצחיות, כוח ההתמדה, דורש כוח מנהיגות. מנהיגות, יותר נכון, שמנהיגות דורשת התמדה, עקשנות, כוח פורץ, כוח כובש. זה האש שבנפש. הנצח הוא רגלי החסד, קו הימין, כדי שהחסד בעצם יושפע, צריך את הנצח, שידחוף אותו קדימה כל הזמן. ולמה זה קשור לתאנה? עץ התאנה, תסתכלו איך העץ התאנה, איך התאנים גדלות על העץ, זה אחד הדברים הכי מדהימים בעולם. תאנים זה אחד הדברים הכי פרועים בעולם. תאנה צומחת בהתפוצצות על העץ. היא פשוט מתפוצצת על העץ. אין שום סדר שם. זה כאוס מוחלט, זה חוסר סדר. מה הכוונה זה חוסר סדר? תאנים צומחות על העץ בכל מקום. על הגזע, על הענפים. אין, זה לא כמו הענבים ככה יפה, יש לך אשכולות, יורדים, סודרים, טיק, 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 טיק. פה יוצא תאנה, שם יוצא תאנה, זה כוח פורץ, כוח עוצמתי מאוד. וממול יש לנו את ההוד. הוד, דבר ראשון, הוד והדר זה היופי. תאנה זה לא פרי יפה, אבל זה פרי עוצמתי מאוד. הרימון שהוא מבטא את ספירת ההוד, שימו לב,
הרימון הוא הוד מלכותו, נכון? מה יש לו על הראש? יש לו כתר. הוא מבטא את ההוד, את היופי. הוד זה הספירה שמבטאת את הענווה והשפלות וההתבטלות, שמוביל בעצם לסדר מופלא. ולכן ההוד הוא רגלי הגבורה. הגבורה אמרנו זה סדר, ביקורת, צמצום וכו', זה בא לידי ביטוי בהוד. ואם כבר נתנו דוגמת התזמורת, אני רוצה לחזור רגע לתזמורת. יש לך 70 נגנים על הבמה, פילהרמונית. כל אחד מהם הוא וחד נגן. וחד נגן, אחי הבן אדם הזה, מגיל 4 עם צ'לו ביד. היו שולחים את העוזרת שיקח לו את הצ'לו, אז הוא לא יצליח לסחוב אותו, אתה מבין? לקונטרבס. אתה רואה איזה נגן קונטרבס, הוא כולו 1.42 מטר, מגיעים על גלגלים, לקונטרבס. כל אחד הוא כוכב בפני עצמו. אבל כשהם יושבים לנגן, ככל שיש יותר נגנים, ככל שיש יותר נגנים, חייב שיהיה יותר מה? תאום. יותר, ומה צריך כדי שיהיה תאום? מה חייבים כדי שיהיה תאום? ביטול. קודם כל, ביטול, התבטלות. אתה לא מנגן מה שבא לך, אתה לא מנגן מתי שבא לך, אין פה פרי סטייל, אין פה אלתורים, אתה לא יכול אפילו לתת איזה קווץ' קטן בגיטרה של הפוואוו, כלום. אתה חייב להיות חלק ממשהו מאוד מאוד מעוקצה. מי כן עושה את הכל איך שבא לו? ספירת הנצח, המנצח. ולכן הקונצרט נקרא על שמו. כי הוא מחליט כל אחד בדיוק מתי, בדיוק כמה, בדיוק איך, למרות שאת הלחן אף אחד גם לא כתב. הם כולם יושבים עם תווים. השאלה היא מה אתה עושה בתוך התווים האלה. המנצח הוא בעצם המנצח על הכל, הוא מנצח על התזמורת. הוא מחזיק את החרב ביד. והם כל ה-70 נגנים יושבים שם. כל אחד בתור שלו, את התו שלו ותו לו. כל אחד צריך להיות מקוון, מסודר, מדויק בתכלית. וזה הרימון. תפתחו רימון, תתבוננו בו, זה שיעור באמונה. פשוט שיעור באמונה. זה הפאזל הכי מופלא שיש בבריאה כמעט. זה בעיניי, בתוך עולם הפרי, זה ללא ספק הפאזל הכי מופלא שיש. אתה רואה מאות של גרגירים שמסודרים בסדר מופתי. כל אחד מהם יש לו צורה קצת דומה, אבל טיפה שונה. הם משושים כאלה. כל אחד בעצם הוא חלק ממרכב אחד שלם. יש ביניהם חלוקה מאוד מאוד ברורה לחדרים, קרומים דקים שמפרידים וקרומים עבים גסים. הם מסודרים בתכנית, אלה שוכבים, אלה עומדים, אלה מפה, אלה משם. והם ביחד יוצרים עיגול שלם. עיגול שלם שמורכב, תפוח הוא גם עיגול, אבל נשמה הוא עיגול, הוא יחידה אחת, הרימון הוא מורכב מאין ספור גרגירים קטנים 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 שבגלל הסדר וההרמוניה המושלמת שיש ביניהם הם יוצרים מעגל אחד שלם ומופלא. זה הסוד של הענווה והביטול. טריין שוקין, שתי רגליים, אדם כדי להתקדם בחיים הוא צריך שיהיה לו את היכולת להיות בשני הצדדים. נצח לבד יוליד את האדם לאבדון. כי אדם שהוא רק עם כוח פורץ, הוא רק עם כוח של רצון להשפעה, הוא רק בקו הימין, אז הוא לא יודע להיות מקבל. הוא לא יודע להקשיב. הוא לא יודע להיות קשוב. מנצח, לפני הכל, יש לו יכולת אחת מושלמת, ולכן הוא מנצח. מה הדבר החשוב ביותר למנצח, אתם יודעים? לא, אפילו למעלה מהטמפו, שבשביל זה צריך שמיעה מוזיקלית מושלמת, הרבה למעלה מהטמפו, אה? הרבה למעלה מהמקל. מה היכולת הכי נצרכת למנצח? להכיר כל כלי. יפה מאוד. לשמוע. הוא צריך להיות קשוב. הוא צריך בתוך הרמוניה של 70 כלים שמנגנים, הוא צריך להצליח להקשיב, לבודד בראש, באוזן, את כולם. הוא עוצר ואומר לחליל שהוא לא נכנס הפעם בזמן.
הוא יכול לעצור ולהגיד לקונטרבאס, שיש לו איזה זיוף קטן, שיכוון את המיתר שלו. זה מדהים, אני ראיתי מנצח, שהיה שם את ה... איך זה? זה עוד או סנטור? איך זה נקרא? הכלי הזה עם ה... קנון. הקנון. כן, זה. קנון. עוצר ואומר למישהו שבדו, זה כל אחד זה שלושה מיתרים. כל תו, יש לו שלושה מיתרים, אתה פורט עליהם ככה עם ה... זה שלושות. עוצר, אומר לה שהדו שלו, אחד מהם מזייף. אחד מהם. בוא נראה, בוא כל העולמים, זה מחט בערימה של שחת. אז המנצח, כדי שיהיה לך כוח השפעה אמיתי, אתה חייב גם את ההוד. אתה חייב גם את השקט הפנימי. כדי להיות לוחם, עוצמתי, מלא באש, אתה צריך להיות שקט לפעמים, כמו מים שקטים. איך אמר, זכור לטוב, מוחמד עלי, מה הוא היה אומר על עצמו? שהוא... אף רוקד כמו פרפר, רוקץ כמו דבורה. אנחנו לא בעד שדבורים יעקצו, כי כשהן מוקצות הן מתות, הן מתות, אין דבש, יהודה מובטל. אנחנו לא בעד שיעקצו, אבל... מה זה, רוקץ כמו... תקשיב, אתה לא יכול לעוף כמו דבורה ולהיות לוחם טוב. למה? כי הדבורה היא נורא מגושמת. זה נסך מפות. מצורים שמנים כאלה עם כנפיים קטנות. פרפר, איך הוא אף? המעוף שלו הוא ממש רוקד. הוא רוקד, הוא נורא גמיש, הוא נורא תנועתי. הופ, הופ, הופ. יכולת השילוב הופכת אותך ללוחם אמיתי. יכולת השילוב בין רעש גדול ושקט מופלא. יכולת השילוב בין להיות מנצח על 70 כלים ולשמוע כל תו בתוכם. אתה לא סתם אחד שיודע לעשות פוזות ואוהב מוזיקה. אתה יודע להיות קשוב מאוד. ההוד והנצח. מצד שני, כל הוד, כל אחד שיש בו את השקט והענווה והשפלות והביטול וכו', אם זה נשאר רק פנימה, וזה לא פורץ כמו תאנה שמתפוצצת על העץ, אם אין לך את כוח הפריצה, לא עשינו כלום. ולכן זה טרן שוקין, שתי רגליים. עם רגל אחת אי אפשר ללכת. אפשר לקפוץ כמה דקות ואתה תתעייף. האדם צריך שיהיו לו שתי רגליים. טרן שוקין. הסדר המופתי של הרימון וההתפרעות המופלאה של התאנים. על פי הסוד, זה בעצם מרמז גם על קיום המצוות. אומרים שירבו זכויותינו כרימון, ואומרים ש... ריקנים שבך כפלח הרימון רקתך, אומר המדרש בשיר השירים, ריקנים שבך מלאים מצוות כרימון. המצוות משולות לרימון. למה? כדי לקיים תורה המצוות, האדם צריך נצח והוד. את שניהם הוא צריך בתוקף גדול. למה נצח? איזה נצח אתה צריך בשביל לקיים מצוות? א' כל את כוח ההתמדה והנחישות. כל בוקר, כל בוקר, כל יום, כל יום. דבר שני, אתה צריך גם את הכוח הלוחם, הלא מתפשר, הלא מוותר, אל יבוש מפני המליגים, הלכה ראשונה בשולחן ערוך. אל יבוש מפני המליגים. ובשביל באמת להיות יהודי שומר תורה ומצוות, אתה צריך לפעמים להתמודד עם הרבה מאוד קשיים, אתה צריך לדעת להילחם עם כל מיני אתגרים. לא פשוטים. מצד שני, אתה צריך את הסדר שיש ברימון. סדר, סדר, סדר. רק כוח פורץ כשלהבת מתפרצת, אתה לא תצליח להחזיק מים. אתה צריך שלך את הסדר, סדר, סדר. מתי קמים, מתי הולכים לישון, מתי זמן תפילה, שחרית, מנחה, ערבית, זה חלבי, זה בשרי, זה מזלג כזה, זה מזלג כזה. עכשיו יושבים, עכשיו קמים. סדר כל כך מופתי, הוא דורש ממך ענווה ושפלות. ודווקא הענווה והשפלות היא מביאה את הכתר. את הכתר של הרימון. את המלכות האמיתית, את ההוד של המלכות, שזה הרימון. לחיים. לחיים. יש רימונים גם? יש רימונים. יש רימונים, נו. כי יסרו חלק, אבל... תחלקו את הרימון. כך יש רימון. במהלך השפונים. אני רציתי שיהיה פה בוכה, שיהיה לכם גם יתאום תאנה. תשלימו מחר. מחר עד השקיעה. אני רוצה שאני אקרא. אה? אני רוצה שאני אקרא. אני רוצה שאני אקרא.
בוא מתק, תביא, תוריד את הרטנל ואני אגרד לך, בוא. איפה היה עוד רימון? וואי, נה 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 זה מחול, אין דה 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 לא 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 אוקיי, חבר'ה, הגיע הזמן ליהלומים. מי צעקה הוא? מי רוצה יהלומים? אחלה. השגות, יש לך השגות כמו שצריך? יש לך השגות גבוהות, ככה צריך. יהלומים! מי רוצה טבעת יהלום? יש לי רק חלום לקנות לך יהלום. אז תקשיבו טוב. למה יש לי רק חלום? יש לי חלום, יש לי מלא חלומות. למה רק חלום? יש מלא חלומות. מה הקשר בין יהלום לט"ו בשבט? הזוכה יקבל יהלום מפלסטיק. מה הקשר בין יהלום, יהלומים לט"ו בשבט? יהלומים גם עושים יהלומים. וואי, מי אמר? עידו, אתה חייב לו טבעת יהלום. יהלומים מה? יפה, יפה. זה עכשיו בשלוף הבאת? אתה שאלת, אז אני עניתי, כל הכבוד. את המספרים של אוטו אני גם שואל, אתה גם יכול לענות לי ככה בשלוף. כל הכבוד, כל הכבוד. הוא ענה את התשובה המדויקת. תשובה נפלאה. שדיברנו בעצם, צדיק, איך קוראים לך? מקס. הבאת תשובה מקסימום. מקסימה. מקסימה. יפה. אוהב אותך אבאלה. תקשיבו טוב, אנחנו התחלנו בזה שהרבי מלובביץ' מבאר את הפסוק ארץ חיטה וסורה וגפן ותנה ורימון ארץ זית שמן ודבש. אז הרב אומר, למה כתוב פעמיים ארץ? ארץ חיטה וסורה וגפן ותנה ורימון זית ודבש, למה צריך להגיד עוד פעם ארץ? זוכרים שדיברנו בתחילת השיעור שכדי לעבד, כדי להצמיח, אתה צריך טיפה עיבוד, אתה צריך טיפה לחרוש. אז הרבי מסביר שיש באדמה שני דברים. אתה יכול להוציא מהאדמה את כוח היבול שבה, וזה צריך חרישה. לאיזה עומק אתה חופר, לאיזה עומק אתה מגיע כשאתה חורש? כמה סנטים. אתה רוצה יהלומים? לאן אתה צריך לחפור? מעבי האדמה. צריך לחפור פנימה, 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 פנימה. אתם יודעים שכשאתה חופר באדמה ואתה שותל זרעים, צומח. צומח. כשאתה חופר כדי למצוא יהלומים, אתה תמיד מוצא? לא. כשאתה חופר כדי קודח, כדי למצוא נפט, כדי למצוא גז, תמיד אתה מוצא? כמה עולה כל קידוח, אתם יודעים? מיליונים. יש הבדל בין קידוח בים וקידוח ביבשה, אבל זה עולה הון. אתם יודעים שיצחק תשובה היה על סף פשיטת רגל? היה על סף פשיטת רגל. הבן אדם קודח, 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 כלום. וכל קידוח כזה מיליונים, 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 כי זה להזיז את האסדה בתוך הים, ומחדש להיכנס באדם, לא יצא כלום. ושוב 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 ובסוף זה מגיע. כל אחד מאיתנו דיברנו על זה שאנחנו צריכים לחרוש, לעדר את פני האדמה, להפוך, להוציא מן את המזיקים, את העני, את הישות, את הגסות. אבל יש עוד סוג של חפירה ואנחנו פחות עושים אותו, וזה לחפור לעומק. תשאלו את עצמכם, מתי פעם אחרונה חפרתם פנימה, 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 לעומק, לעומק, לחפש את
היהלום שבי. קובלקין, את אמרת שאת רוצה יהלומים. מתי פעם האחרונה חיפשת את היהלום שבך? חיפשת. הוא יהלום אותך, שימו לב, הוא יהלום אותך, נכון? אבל קחי בחשבון שהוא גם יהלום בך. תראו מה זה לשון, לשון הקודש. היהלום הוא יהלום, אבל הוא גם יהלום. מה זה יהלום בך? יכניס אותך להלם, יכה אותך בהלם. למה? תאמין לי, כשאתה תחפור פנימה ואתה תמצא את היהלום שהוא באמת יהלום אותך, קודם כל זה יהלום בך. אם היית יודע מה מסתתר בך, אתה היית צוחק ובוכה ורוקד והיית מתחרפן. אם בן אדם היה יודע איזה אוצרות נפלאים מסתתרים בתוכו, בתוכי, זה לא הולכת לחפש את זה, זה לא משהו שאתה צריך ללמוד, זה לא איזה ידע שאתה צריך לרכוש מחדש, לא! זה בך, היהלומים האלה נמצאים בך, תחפור פנימה, פנימה, פנימה! חפרתי, לא מצאתי. תחפור שוב, שוב לא מצאתי. אין דבר כזה שאין. אין דבר כזה שאין, כל יהודי הוא יהלום. בכל אחד יש גז ונפט וכל האוצרות הכי נפלאים שיש. אבנים טובות ומרגליות. זה לא צריך להפור, לפעמים זה... פורץ, פעימי. בוכה. אל תתייאשו. תחפרו ותחפרו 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 עוד ועוד ועוד ועוד. בסוף אתה תמצא את מה שיהלום אותך, את מה שהולם אותך, את מי שאתה. מה זה נקרא הולם אותך? יהודה הלך לחנות לקנות חליפה לחתונה של יהודה, בעזרת השם, בקרוב ממש, אמן! נגמרו הטיולים כפרה, מי מצטרף, נופש בצד, אף אחד לא מצטרף, אני הולכת איתך, נגמר לטייל יהודה. יום. עוד פעם, איפה אתה יהודה? אני עם הדבורים, אין דבורים יותר, תבוא הביתה. תביא דבר שלישי ותבוא. זהו, אתה מבין, אין, אוטוטו. יהודה הולך לקנות חליפה. עכשיו, יהודה... תעשה סיבוב, יהודה לא סתם, סתם. יהודה, שאתם רואים אותו, חתיך הורס. אין דברים כאלה. הוא גבוה, אני מחפש לך קלה, בסדר? תן לי דקה, כן? תן לי דקה. הוא גבוה, רזה. לפעמים קשה... חליפות, אני מאמין שלפעמים קשה לך למצוא. כי על הגובה שלך, זה קצת כזה... רוקד עליך מדי, נכון? אתה מבין? זה הסיבה שאני הפחצתי קצת מסת שריר, אתה מבין? הייתי יותר מדי שרירי, לא עלה עליי. עד שאתה מוצא משהו, והמוכר אומר לך, לבשת איזה חליפה, אומר לך, וואו! זה כל כך הולם אותך. מה זה אומר שזה הולם אותך? שזה? למה? כי זה יושב עליך בול. זה תפור עליך, אחי. אתה לא יודע כמה זה הולם אותך. זה תפור עליך. הצבעים הולמים אותך. הצבעים, למה הצבעים הולמים אותך? זה מסתדר טוב עם מי שאתה. זה מבטא, זה אתה. אתה מסתכל על זה, אתה אומר, וואו, זה. זה אני. לכן זה הולם אותך. כשאתם תבינו שהיהלום שלכם הוא יהלום אתכם, אתה מבין שאתה בעצם עד היום לא מדדת את הבגד הנכון. לא מצאת את יהודה עדיין. לא מצאת אותו פשוט. ולכן שתמצא אותו, זה באמת יהלום בך. אתה תיכנס להלם, אתה פתאום תבין מי אתה, מה אתה, מה יש בך, איזה עוצמה, לא ידעתי שאני כזה. לא ידעתי. וואלה, לא ידעתי. וואו. אתם רוצים להגיע לשם? בחיית דינק, תחפרו ואל תתייאשו אף פעם. תחפור פנימה, תחפור פנימה, תחצוב, תחצוב, תיכנס, אבל בשביל זה צריך להשקיע הרבה. עכשיו, מתי נאמר הפעם השנייה של הארץ? לפני
שני פירות. הזית והתמר, שלא נקרא תמר, נקרא דבש. ארץ, זית, שמן ודבש. אז שימו לב ששניהם, מכל הפירות, נאמרים באופן מאוד שונה. הזית לא נקרא זית, הוא נקרא זית שמן. לשון סמיכות, לשון שייכות. הוא בעצם לא זית, הוא זית של שמן. כי מה עושים מהזית? שמן. שוב, הרוב המכריע של גידול הזיתים בעולם, הוא לא לצורך כבישה ואכילה. הוא לצורך הפקת השמן. איך מפיקים שמן מן הזית? בניגון, לא כמו גפן. את הגפן אתה סוחט. שחקת את הגפן, יצא לך מיץ ענבים. תשחקת זית, מה יצא לך? לא יצא לך שמן, יצא לך מיץ זיתים. זה לחיים כאלה, לא? את הזית קוטשים. פרקים אותו לגמרי. יוצא לך מיץ זיתים. מהמיץ זיתים הזה מאוחר יותר אתה יכול להפיק שמן. זה תהליך ארוך. לכן אמרנו, זה לחפור באדמה. וזה קשה. איך תוכנים את הזיתים? מה זה ריחיים? אבן ריחיים. איך היו תוכנים באבן הריחיים פעם? עד היום? נכון? יש היום עד היום ריחיים של יד. זה אבן גדולה. זה בהמה, אני חושב. כן? אבן גדולה. עליה, מעליה שים עוד אבן גדולה. וציר. נכון? והבהמה או האנשים, האבן השנייה מחוברת למוטות גדולים ופשוט מסתובבים עם זה אבן על אבן ותוכנים ככה. תוכן בבית האסורים, שמשון הגיבור היה. נכון. תוכן בבית האסורים. זה העבודה הכי קשה שיש. ניצלו את הכוח שלו לתכון. תחינת ריחיים. קשה. הזית, איפה אנחנו מכירים זית? יונה היא מלא של זית. למה יונה הביאה לשל זית? מה היא אמרה לנוח? תראה, יש סמל של שלום. היא לא אמרה לו פיס אנד לוב. זה הפך להיות פיס אנד לוב בגלל היונה היא מלא של זית. פיס אנד לוב משיח קרוב. שיש פיסת אדמה. למה הביאה לו דווקא זית? היא לא רוצה שיהיו מזונותיי. אמרה לו, יהיו מזונותיי מרים כזית. וביד השם ואל יהיו ביד אדם. זית מבטא מרירות. יש פה זית, הוא יהיה לכם נורא טעים, אתם יודעים למה? כי הוא עבר עיבוד, הוא עבר כבישה במי מלח, שמו לו קצת תמציות, שמו לו פה, שם, חומר משמר, עניינים. אכלת פעם זית מהעץ ישר? מי אכל זית מהעץ ישר? אתה מתנחל כאילו בעברך? לא, היום אכלת. היום אכלת זית ישר מהעץ? אז אתה מתנחל בהווה, כן. לא, אני זוכר והחבר'ה שזה, אני זוכר שהחבר'ה היו אוכלים ככה. היה טעים? ממש לא, נכון? זוועת עולם. מר! זה אי אפשר... אתה אומר, מה? איך ענו על זה שאפשר לעשות מהדבר הזה משהו? כאילו, מי לקח את הדבר הזה, הכניס לפה, מר, מגעיל, זוועת עולם ומר, אבל נראה לי שאפשר להפיק ממנו שמן. מה? איך? זית מבטא מרירות. המרירות של הגלות. מרים, מרים הנביאה נקראת מרים על שם המרירות. אבל מה עושים מהמרירות? מהזית המר? לוקחים את הזית, לוקחים את המרירות הזאת, ואתה קודשים אותך אחי, אתה פורק. אבן הריחיים על צווארי. אני גמור. ואז מפיקים מזה שמן. והשמן הזה הוא שמן זית, הוא נהיה זך. הוא קטית, אבל הקטית הופך להיות שמן זית זך קטית. למאור. האור מתגלה, האור האמיתי מתגלה לפעמים דווקא על ידי הקטית. ולכן אמרנו שהעבודה בפעם השנייה שנאמר ארץ זה חפירת עומק. זה כבר לא משחק. זה מרירות כזו, אבל מרירות שמביאה את השמן. השמן זה אותיות נשמה. זה מה שבסוף מגלה את עצם הנשמה שלך. הקטית והעקשנות הזאת להגיע ליהלום שבי. להגיע ליהלום שבי. וגם אחרי שמוצאים את היהלום, איך הוא נראה? ראיתם פעם יהלום גולמי? פחם.
גוש, לא מעניין בכלל. צריך ללטש אותו וללטש אותו, ועד שזה מקבל את היופי שלו. כל אחד מכם יש בו יהלומים נפלאים. צריך לזכות להגיע אליהם. אז רוצים קצת מרירות של הזית? לחיים, ברוך אתה אדוני אלינו, מלך העולם, בורא פרי העץ. זה אחלה זית, אין משום דבר מרים. וואה. קלמתם. מה אתם צוחקים כל הזמן? למה אתם קלמתם? אחלה זית, אחי. תודה. המרירות שלו... ברמה גבוהה. מתוקנת. כיף לכם שבאתם שלושה אנשים לקחת כאילו הם לא גם. תשחררו להם קצת זיתים, חבר'ה. פעם. מי רוצה זיתים? אחלה זיתים. תביא קצת לגברים. כן. מי שרוצה, מי שחזה. אני צריך מזליגות. מה זה ספירה? כן, תביא מזליגות. הזית, טוב שחזרת לנו קצת לעולם הספירות. כל הכבוד. הזית, הוא לוקח אותנו לספירת היסוד. מה הסוד של היסוד? ספירת היסוד היא הספירה השישית. אז כשמקבילים את הספירות... רגע, מה זה אדר? אה? מה זה אדר? אדר? עוד לא ידענו, עוד חוד. איך אדר? עוד ואדר. ההדר, היופי של הרימון. הוד והדר, זה הרימון, זה לא ספירה. ספירת ההוד, הדר זה העניין של הוד והדר. ספירת היסוד, מה זה ספירת היסוד? אמרנו שהספירות הן מקוונות גם כנגד שבעת ימי הבניין. יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי ושבת. אז בעצם יש לנו ששת ימי המעשה. הספירה השביעית, ספירת המלכות, היא שונה. היא משהו אחר. השבת היא לא סתם עוד יום, לכן זה נקרא שבת, זה לא נקרא שביעי. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, לא, שבת. המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה. השביעי הוא לא סתם שביעי. אז התמר הוא יוצא דופן, אנחנו ניגע בעוד מעט. הזית, שהוא ספירת היסוד, הוא בעצם הספירה האחרונה בספירות המעשה, לפני המלכות. כן. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת, לפי הסדר. חסד גבורה, חסד יום ראשון, עולם חסד ייבנה. ביום הראשון, הקדוש ברוך הוא ברא את ה... מה אלוקים ברא ביום הראשון? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ואז התוהו ובוהו. מה נברא ביום ראשון? ויאמר אלוקים יהי אור. אור זה חסד, למה? כי אור מה הטבע שלו? להתפשט. להתפשט בלי סוף. נכון? מה קרה ביום השני? הבדלה, גבולות, סדר, צמצום וכולי וכולי. וכן הלאה. יום השישי זה ספירת היסוד. מה הסוד של היסוד? אז היסוד הוא בעצם הסיום של כל הספירות, סיום של כל ספירות המעשה. תורג'י, אני מחזיר אותך למקום. אז הספירה השישית, ספירת היסוד, היא הסיום של ימי המעשה, היא הסיום של המעשה. אבל את כל הספירות אפשר גם לראות הפוך. היסוד הוא גם בעצם ההתחלה של הכל. עכשיו דיברנו על זה, ארץ, זית, שמן ודבש. הפעם השנייה שכתוב ארץ, אמרנו זה חפירות עומק, להיכנס פנימה, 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 פנימה. כשאתה חופר פנימה, פנימה, מה בעצם אתה עושה כשאתה בונה בניין? מה אתה עושה? אתה צריך קודם כל לעשות יסודות. וככל שאתה רוצה בניין יותר גבוה, יותר גדול, יותר חזק, מה אתה צריך לעשות יותר? יותר עמוק ליסוד. יותר יסוד, יותר יסוד. עכשיו, היסוד הוא לא כיפי.
הוא לא יפה, הוא לא מיוחד, הוא פשוט צריך להחזיק את הכל אחר כך. זה יודע מה הדבר הכי מתסכל ביסודות? הם מחזיקים את כל הבניין, אף אחד לא רואה אותם אפילו, אף אחד אפילו לא רואה אותם, אף אחד לא אומר, רואה איזה בניין גבוה. ממה הוא מתפעל? הוא מתפעל מהקומות הגבוהות, הוא לא אומר, פי, איזה יסודות, וואו. תסתכל על ה-Empire State Building, אתה אומר, ראית את ה-Empire, כולם מחפשים מה את האנטנה למעלה, נכון? תסתכל על השפיץ של האנטנה. אף אחד לא אומר, בוא נה, איזה יסודות בטח היה, אז רק קבלנים, כאילו, אתה יודע, רק אנשים מהתחום, הם יגידו, פי, איזה עומק של יסודות צריך פה. ספירת היסוד היא בעצם להחדיר את כל מה שדיברנו עד עכשיו לפרקטיקה, לקרקע, לארץ, לחיים, לעשייה בפועל. מה זה להחדיר את הכל בעשייה לפועל? אתן לכם דוגמה. כולם יודעים שקוקה קולה זה לא בריא, נכון? כן. וואי וואי, שלא יתבעו אותך עכשיו אחי. למה זה עדיין המשקיע הכי נמכר בעולם? טעם החיים. יש לנו דפקט ביסוד. מה הכוונה? אתה לא מוריד אל תוך הפרקטיקה של החיים את כל מה שיש לך פה. זה פשוט לא מחלחל לך. כולם יודעים שלסמס תוך כדי נהיגה, לא רק זה אסור, זה גם מסוכן. ומדי פעם, אני לא מסרס בשעת נהיגה. רק וואטסאפ, מדי פעם, בקטנה, רק, שנייה, רק, לא עלינו ולא לפחות מסע, זה סכנת נפשות. סכנת נפשות. למה? זה דפקט איפה? ביסוד. זה דפקט ביסוד. יהודה, אתה גר עם ההורים או לבד? לבד. חבר'ה, הוא גם מחזיק דירה, נו יאללה! לא, פשוט חזרתי למצוא לך שידור, כי הגיעו פה עוד בנות, זה הכל, אני לא... כל כמה זמן אתה מתקשר לאימא? פעם בשבוע, והוא עוד אומר לפחות החוצפן. הוא עוד אומר לפחות! נשמות, אחי, לא תרים טלפון לאימא פעם ביום? לא. אתה אוהב את אימא? מאוד. מאוד? שנאמר, אמא, אמא, חבקיני חזק, ולעולם לא ניפרד. שיר הילדים הכי עצוב שיש בעולם, לא מבין למה עשו לנו את זה, ילדי היית, למה הביאו לנו שיר ילדים כזה מדכא? אתה אוהב את אמא שלך מאוד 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 מאוד, למה אתה... אחי, דקה ביום. אתה לא צריך טלפון ציבורי, אתה לא צריך סימון בשרוך של הנעל. תן טלפון, אמא, מה קורה? תקשיב טוב. אוהב את אימא, כן, יודע, ו... מה חסר? לא חסר לך באהבה. מי שיבוא יגיד לך, אתה לא באמת אוהב אותה, כי אם היית אוהב אותה, היית מתקשר אליה כל יום. זה לא נכון. מאוד אוהב אותה, אבל חסר לי איפה? ביסוד. כל עולם התיאוריה שלנו, ולא רק התיאוריה השכלית, גם התיאוריה הרגשית, מה שאני רוצה לאהוב, מה שאני רוצה לעשות, מה שאני רוצה, איך אני רוצה לממש את הפוטנציאל שלי, כן, אני יודע... למי בבית יש או היה הליכון? כזה שעושים עליו כושר. המכונה בלעז מתלה בגדים. כן, ירים את היד. יפה. סטפר. מתי פעם האחרונה רצת עליו? מיליון שנה. מיליון שנה. אני מחזיק בראש, לא, אני משתמש במידי פעם, ואז אני זוכר שכאילו, מאז שעברתי דירה, לא הלכתי אליו פעם אחת. אוי, כמה זמן עברתי, בעצם גם בבית הקודם לא חיברתי אותו אפילו לחשמל, אבל פעם הייתי רץ עליו, אני מאוד אוהב לרוץ, פעם הייתי... אל תראו אותי ככה, אני טיפוס של כושר, אני... לפני החתונה, הייתי באמת, הייתי עושה כושר כל יום, הייתי רץ כל יום, גומי הקילומטרים, אמיתי לגמרי, כן? הייתי פריק של כושר גופני ושל אומניות לחימה, ופה היא ממש מתפעלת כל המערכת, כאילו חבל, אז אחרי החתונה זה ירד לזה פעמיים בשבוע. היום האמת היא, אני עושה ספורט כמעט כל יום. כמעט כל יום. השבוע למשל, יום ראשון, באתי הביתה מאוחר, חשבתי לרדת להליכה, כמעט כבר שמתי נעליים, בסוף הלכתי לישון, היה לי מאוחר מדי. אמרתי, יום שני קמתי בבוקר, היה יום יפה, כמעט, כמעט באמת השתכנעתי, אני כמעט כל יום עושה ספורט. כמעט כל יום. בפועל מתי פעם אחרונה עשיתי ספורט? אלוקים יודע.
מה זה הבעיה הזאת של הכמעט? אני מדבר עם אמא שלי כמעט כל יום. כמעט. כמעט כל יום. אמא, אני באתי להתקשר, אבל... לא, נו, של ה... זה, כן. מה קורה לנו בין הפרקטיקה, היסוד של החיים, יסודות החיים, לבין הרצונות שלנו? אני רוצה לעשות כושר, אני רוצה לאכול בריא, אני רוצה לא לגעת בטלפון בזמן הנהיגה, אני רוצה גם לא לגעת בטלפון שאני עם הילדים שלי. זה לקחת את כל העולם שנמצא אצלך שם, איפה שהוא מרחף, בחסד, בגבורה, בתפארת, בנצח, בהוד, ונשמה, להוריד אותם ליסוד. תוריד את זה לחיים. התקשרות והתחברות. יסוד זה התקשרות והתחברות. לחבר את הדברים עם מי? עם עצמך! זה מתן תורה, חיבור עליונים ותחתונים. קח את כל העליונים שבך, תחבר אותם עם התחתוניים שבך. עם המקום הכי תחתון בנפש. תשמע, אני אדם מאוד מאוד מאמין. כשבן אדם אומר לך את זה בטון הזה, אתה כבר מבין למה הוא רוצה להסביר לך שהוא לא שומר קשות, לא שומר שבת, לא שומר כלום. תראה, אני אדם מאוד מאוד מאמין. אתה אומר, עצור, בוא נשאר כאן. למה אחר כך להגיד את המילה המעצבנת? אבל, הרסת את הכל. אמא, אני מאוד מאוד אוהב אותך. בלי אבל, למה אבל? למה להגיד, אמא, או אמא, חבקיני חזק. די, מספיק. אמא היא יסוד. אמא היא יסוד? כן, מה? זה סוג של יסוד. יסוד. יסודות זה לא כאילו... אמא זה בינה. מה שהבן אדם עומד עליו? כאילו, מה שאתה... תקשיבי טוב. לעשות הליכה זה לא יסוד? היה לך כבר יום הולדת 18? אני ביום שבת חגגתי יום הולדת 20 אבי. רק שאלתי מה היה כבר יום הולדת 18. יוד שבט, לא ידעתי, מזל טוב, מזל טוב, שנות את זה, וואי, יוד שבט, נכון, אמרתי פעם, כל הכבוד, יישר כוח. בקיצור... גם זוהר. גם זוהר ביוד שבט? יפה מאוד. עכשיו תקשיבי. אמא זה היסוד, אבא זה היסוד, עמד בבת מצווה שלך, מודה אני להוריי שהביאוני עד הלום? כן. כן, חייבים להגיד את זה, נכון? גם ההורים שלי הביאו אותי עד הלום, חבל על הזמן, אני עד היום הלום מההלום. אבל זה עוד יהלום, אל תדאגי. מהלום. מהלום, תקשיבי טוב. אבא ואמא זה היסודות, גם סבא וסבתא זה היסודות, גם סבא רבא זה היסודות, גם יעקב אבינו הוא היסודות, אברהם אבינו, וחוץ מזה נוח, האדם הראשון, יסוד היסודות. אבל בסופו של דבר, כיוסף הצדיק, ספירת היסוד. בסופו של דבר, את צריכה את היסודות שלך. כל מי שאומר לי, אל תראה אותי ככה, סבא שלי היה רב, אני אומר, לא, לא, אל תדאג, אני לא רואה אותך ככה, אני רואה שסבא שלך היה רב, רק השאלה שאני שואל זה מה הנכד שלך יגיד. מה הנכד שלך יגיד? אל תראה אותי ככה, סבא של סבא שלי היה רב. אוקיי, אז? סבא רבא רבא. ומה אתה רוצה לעשות עם זה? סבא שלי היה אדם מאוד מאוד דתי, ואתה קוף? מה? כאילו מה? לא, מה? אם אין לך את היסודות שלך, מה זה נותן? אמא או אמא חבקיני חזק? הוא לעולם לא ניפרד? צר לי להגיד לך, נשמה, את כבר בת 20, אוטוטו ניפרד. זהו. מה? מה אוטוטו? מה? היא? צ'יק צ'אק, וגמרנו, אבא שלה כבר אמר לי, הוא מת להעיף אותה, את לא מבינה. הוא אומר, תעשה לי טובה, תמצא מישהו שיקח אותה כבר, די, די, אין לי כוח. בוא נחזור לפירות, אנחנו עוד לא עשינו את תמר. רגע, כבר נגיע לתמר. יש עם קורטוס, אני מת לאכול אותו. תתאפק, תהנה מהזיתים. כולנו נאכל תמרים. אני מנסה לשכנע אותך. אדם צריך להיות היסודות שלו. אין ספק שהיסודות שלך נבנים על היסודות של ההורים שלך. בעזר השם שקיבלתי יסודות טובים. אבל לא כאילו, אבל באמת. ולמה אבל עוד פעם? אמרנו בלי להגיד אבל. אבל זה המילה שהכי מסרסת את היסוד. כי אתה אומר משהו שאתה כביכול מאמין בו, שאתה רוצה אותו, ואז אתה אומר, בעצם לא בא לי. כאילו אני מאוד רוצה לעשות כושר, אני גם מאוד מאוד רוצה לאכול בריא, אני גם מאוד מאוד אוהב את ההורים שלי, אני גם מאוד מאוד רוצה להקפיד להגיע בזמן תמיד, אני גם מאוד רוצה תמיד לשלם את החשבונות בזמן, אני גם מאוד רוצה, אני גם...
ואז אחרי 7 שעות שאני רוצה גם, אני רוצה גם, אני רוצה גם, הבאת מילה אחת. אבל אני רוצה ואני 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 באמת רוצה ואני באמת מאמין בזה ואני באמת חושב שזה חשוב ואני גם באמת יודע שזה ככה. אני גם באמת יודע שזה יעזור, אני גם באמת, אני יודע, אני באמת, אני חושב, אני רוצה, אני מאמין, אני אוהב, אני... אבל אני עצלן. זהו. אבל אני חמור. מה? תפסיק עם האבל הזה. יסודות נשענים על ההורים, על הסבים, על הסבים, עד על אברהם אבינו, באמת נשענים על אברהם אבינו, אחרת למה אנחנו מדברים כל כך הרבה על אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, למה אנחנו מדברים עליהם, אם לא הם היסודות שלנו, הם היסודות שלנו. אבל את חייבת את היסודות שלך. מה זה היסודות שלך? זה לא אחורה, שוב, זה לא היסוד כמו שהוא השורש, אלא זה הקדימה, זה כמו היסוד, הוא הבנייה של הבית החדש שאת רוצה לבנות. קחי את כל האני שיש בך, את כל האמונות, את כל האהבות, את כל הרצונות, את כל הפוטנציאל, ותחליטי להכניס אותו פנימה לתוך היסודות, לבנות מזה בית. ובשביל זה לפעמים צריכים לקחת את הזית ולקטוש לו את הצורה, ולטחון עם אבן הריחיים, וזה קשה. לסיום, אנחנו נתווכח אחר כך בהמשך. לסיום, עידו פשוט חם על התמרים. ועשו פה סוד, עזוב את הקוקוס, השקט בתוך התמר. זה סוד קבלי עמוק, שאתם אפילו לא ידעתם אותו. ידענו, לא רצינו להגיד, זה סוד. ידעת כי סיפרתי לך את זה שם במטבח, לפני השיעור. בדרך כלל שמים מגוזים בתוך התמר. הסוד, על פי הסוד, זה לשים שקט בתוך התמר. למה? בדיוק מה שעשינו. יפה מאוד. ידענו, הוצאנו את האגוזים. אחד אחד הוצאת אותם. התמר, הפרי היחיד שלא נקרא בשמו בפסוק. ארץ חיטה וסוערה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. דבש, זה הדבש הניגר מן התמרים, זה הסילן. זה לא הדבש שלך כפרה. כן. דבש שניגר מן התמר, הסילן של התמרים. הזית נקרא על שם השמן, אבל השם שלו עוד מופיע. זית, שמן. דבש התמרים, ככה כתוב, שבארץ ישראל, אגב, אחרי חורבן הבית כתוב, שמאז החורבן ניטל טעם פירות. מה שאנחנו טועמים היום זה הרשימו. נשאר איזה פרומיל של טעם בפירות. הפירות, לפני החורבן, הפירות של ארץ ישראל היו משהו שאי אפשר היה לעמוד בפניו. מה רציתי להגיד, יודלה? שאין צוף לדק באצטמר. אין לו צוף. כי הוא הדבש בעצמו. אז בימיהם, התמר, אגב, זה היה זן אחר של תמרים מהזן שיש היום, היה משהו, מחקר מופלא. על התמר הקדמוני שהיה פה בארץ, מחקר מופלא, כתוב עליו סגולות כאלה נפלאות, ושהיה לו גודל מופלא, וש-70 שנה לוקח שהתמר הזה יצמח, 70 שנה עד שהיה נותן פירותיו, התמר. ומצאו באיזה חפירה, מצאו גרעין של תמר מאותו תמר קדמוני, בין בערך 2000 שנה. גלעין? גלעין. הוא שרד? הוא שרד איכשהו, ולקחו, מצאו 3 כאלה, 3 גרעינים, ולקחו אותם למכון ויצמן. ואיזה חוקרת אחת התעקשה שהיא חייבת לגדל אותם. חייבת. משניים היא לא הצליחה, ואחד, למרות שכולם אמרו שאין שום סיכוי בעולם, היא הצליחה. וזה הפך להיות עץ. והעץ הזה נמצא היום ועומד וקיים, הוא לא דומה בכלל לעץ הדקל של היום, רק מה? בדקל יש זכר ונקבה. והזכר, לא, הזכר נראה זה שנותן שם את הפירות והנקבה, לא זוכר, נראה שהזכר זה שנותן את הפירות והנקבה לא. הפוך, הנקבה נותנת והזכר לא. בקיצור, זה שלא נותן את הפירות. ממש בסה, אבל אפשר לראות את העץ, אני ראיתי את העץ, זה משהו, אתה רואה שזה משהו שמגיע ממקום אחר לגמרי.
מעניין. לעניין, יש לי תמונה שלו בפלאפון, צריך רק למצוא אותה אחר כך בהזדמנות. לענייננו, הדבש הזה, התמרים האלה, עץ התמר ההוא המקורי, כשהיו הולכים תחת העצים, אחרי 70 שנה הפירות האלה, העץ הזה היה נותן פרי, אבל כתוב שהדבש, הסילן הדבש, היה ניגר מהעץ. היה מטפטף סילן מהעצים. כמו שרף. היה נוטף מהתמרים, התמרים היו מטפטפים, אחי, דבש תמרים. שום דבר. מטפטף דבש תמרים, דבר מופלא. וזה מרמז על המתיקות של הגאולה. 70 שנה זה גלות בבל. גלות בבל ארכה 70 שנה. למה? למה 70 שנה גלות בבל? כי חורבן בית ראשון היה בגלל קלקול המידות. קלקול המידות שבאדם. ולכן כדי להיגאל הם עשו בעצם תיקון של המידות. כל מידה בשלמות, 10 זה מספר של שלמות, שמורה על שלמות, איך היה 10, שלמות. תיקון של כל מידה זה 10 כפול 7. שלמות של תיקון המידות, 70 שנה יצאו מהגלות. עץ התמר נותן את הפרי שלו אחרי 70 שנה, זה מרמז על השלמות של כל המידות. זו ספירת המלכות. ספירת המלכות כתוב עליה, לית לה מגרמי כלום. מעצמה אין לה שום דבר. היא לא מביאה שום בשורה. אלא מה? היא בעצם המכלול של הכל בשלמותו. איך שכל הצבעים, כל הגוונים, כל הכוחות, הכל דרך היסוד, נכנס אל תוך הספירה, אל תוך המלכות, אל תוך כלי הקיבול התחתון של הכל, שם נמצא הכל. זה היופי המושלם. זה המלכות. המלך נקרא לב כל קהל ישראל. המלך הוא בשיא ההתבטלות, אבל הוא גם בשיא המלכותיות. הוא בשיא השלטון, אבל כל המציאות שלו זה שהוא עבד של הרבים. הוא כל כולו שרת של הציבור. הוא מלך, אבל כל כולו מסור למען ישראל. אין מלך בלא עם. אז למעשה ספירת המלכות מבטאת את השלמות של הכל. אתה רוצה שהיא תפטף ממך דבש? הזית, כדי להוציא את השמן שלו, כמה עבדנו, כמה התייגענו, איזה קשה זה. תכון אותו. אתה אמר? וואלה, אתה הולך תחת העץ, מטפטף עליך הסילן. הרחב פיך ועמלאו. טפטף דבש. את כל דבש, הכל מתיקות, הכל נפלא. כן? כי זה השלמות של התיקון של הכל. זהו, זה השבעים, הגענו לשבעים, הגענו לסוף, הגענו לשלמות, הכל פיקס. כשאתה מצליח לעשות תיקון אמיתי של המידות שלך, כשהאדם מצליח להיות מתוקן באמת, הרמב״ם כותב, ולכן ישום אדם מידותיו כל ימיו. ישום מלשון שמעות. אתה צריך כל הזמן לבדוק. אתה מנגן כל יום? כן, בדרך כלל, כל יום אתה מנגן. כל כמה זמן אתה מכוון את הגיטרה? לא, הרבה פעמים. הרבה פעמים ביום? למה? כיוון, אתה מספיק! לא, זה... לא, זה... בעיה. כי זה משתנה. זה דינמי, כן. זה דינמי, אתה נוגע במיתרים, אתה זה... זה הרמב״ם. זה נתון להשפעות של מזג אוויר. קר בחוץ, מצטער חבר'ה, קר בחוץ, אני צריך לכוון את הגיטרה. עידו הדביק חימום, אני צריך לכוון את הגיטרה. ניגנתי שני שירים, ניגנתי קצת פרוע מדי, צריך לכוון את הגיטרה, שיגעתי קצת המיתרים. עשיתי קצת דיוויד ברוזה. צריך לכוון את הגיטרה. זה הרמב״ם. הרמב״ם אומר, לכן ישום אדם מידותיו כל ימיו. כמה תווים יש לך? שבע. שבעת אבים. שבע עמידות. צריך כל הזמן לקוון מחדש. נדמה לך שכיוונת בבוקר וזהו? לא, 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 לא. ישום אדם מידותיו, לא כל יום, אלא כל ימיו. זאת אומרת, כל רגע ורגע. לבדוק את החסד, לבדוק את הגבורה, לבדוק את התפארת. רגע, אני לא מנגן לפני שכיוונתי.
אני לא עונה לך לפני שבדקתי את עצמי. אני לא מקבל החלטה לפני שכיוונתי את הגיטרה שלי. כשבן אדם חי ככה, הוא מלך אמיתי. הוא שולט בחיים שלו. הוא שולט במה שמתנהל. אין לו זיופים. אין לו טעויות. אין לו התפרצויות. ואז מה? אז הטוב, הטוב פשוט ניגר. כשאתה מדויק, כשאתה חי בצורה מדויקת, השפע פשוט מגיע. זה פשוט קורה לך. זה פשוט קורה. עמי, אתה רק מנגן או אתה גם מלחין? גם הלחן. יצא לך, יצא לך להלחין. כן, אתה... אין לי להלחין גם משהו של, פה. מה זה של פה? פה. אתה רוצה לשמוע? כן, תביא לנו משהו שלך, ותכף אני אגיד לכם איך זה קשור. וכי אדוננו זה, הוא יזכה לשיר בפני מלך המשיח. תכף נסביר מה הסוד של השקט בתוך התמר. אז למה שאתם יוצאו להלחין? אדם שרוצה להלחין, אדם שרוצה שירד לו, אתה יודע, שאתה מלחין, זה לא אתה מלחין, זה אתה מקבל לחן. אתה מקבל לחן. כן, קשה לתאר את ה... אתה לא יודע, זה... אתה מקבל לחן. אומן הוא פשוט, אתה יודע, הוא יכול לא ליצור, לא ליצור, לא ליצור, לא ליצור, פתאום יצא לך. כן. צייר. היה לי שכן, חבר טוב מאוד מאוד, צייר, צייר מדהים. יש ציור אחי, הציור תקוע לו כבר שנתיים, הוא לא יודע, הוא לא... פתאום אני בא לבן, אני רואה ציור חדש, ואומר, מאיר, מאיפה זה? ציירתי אתמול. אמרתי לו, מה ציירת אתמול? הוא אומר, כן, לא יודע. הציור הזה פשוט ירד לי. ציור. אומנות, מוזיקה, שירה, ובכלל כל מה שקשור להשפעה מלמעלה למטה, וזה כל השפע של החיים שלנו. בני חיים, מזון הרוויחי וכו' הרוויחי. השפע הזה, כשאתה מלחין, אתה חייב להיות בסטייט אוף מיינד מסוים. אי אפשר להכניס אותך לחדר 8-5, ולהכריח אותך להלחין, כי אשתך הרגיזה אותך, יש לך בלגנים בבנק, הילד פה, כדי להלחין, מה אתה צריך? להרגיש שהכל, הכל... הכל בסדר, הכל, ואז זה יורד. בשביל ליצור אתה צריך state of mind מסוים, הכל יורד. כדי שהשפע יושפע אתה צריך להיות עם גיטרה מקוונת. מיתרי הנפש צריכים להיות מקוונים. מיתרי הנפש מקוונים זה אומר לכן ישום אדם מידותיו כל ימיו. אתם צריכים לקום עם השיעור הזה של ט"ו בשבט כל בוקר. לכוון את הגיטרה שלכם. לכוון את החסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות ולהתחיל לנגן. בלי זה אי אפשר לנגן. ואז כנגן המנגן ותהי עליו רוח השם. כשאתה מצליח באמת לנגן את שירת החיים שלך, אז ותהי עליו רוח השם. כשרוח השם מאירה בך, השפע מגיע, זה כבר נהיה אוטומטית. כשזה עובד, זה עובד. וואלה, כשזה הולך, זה הולך. כשזה מצליח, זה פשוט מצליח. כשזה נוסע, זה נוסע. כשהטוב מגיע, הוא פשוט מגיע. זה ספירת המלכות. הדבש פשוט מטפטף עליך. זה הכי הפוך מהשמן, שצריך לטחון, וצריך להתייגע, וצריך להתאמץ, וזה כואב! ולחפור עמוק באדמה, פה אתה לא חופר באדמה, אתה מרים את הראש למעלה, והדבש מטפטף עליך. אבל בשביל זה צריך לעבור את כל התהליך הקודם. את הארץ, שחיטה, וסורה, וגפן, ותנה, ורימון. את הארץ, זית, שמן! ואז זוכים להגיע לדבש. אז זוכים שהטוב פשוט נשפח עליך, אחי. הטוב מטפטף. ואתה רואה שזה פשוט מתנגן לך. זה הסטיקר טוב. מה? כשהדבש מטפטף. תרים את הראש, דבש מטפטף עליך. נו, הלך לי הסטיקר. עכשיו תקשיבי טוב, מאיה. זהירות. באת לפה בשביל הסטיקר הזה. לא בשביל לעשות אותו, אלא בשביל לחיות אותו. אני
תרימי את הראש, מטפטף עלייך דבש. חברים, תרימו את הראש. תפתחו את הפה. למטפטף עליכם דבש, חבר'ה. שיהיה לכולנו ט"ו בשבט מלא בדבש. למה שקד בתוך התמר? זה הסוף של השיעור. הסוד האמיתי של השיעור. 70 שנה לוקח לתמר לתת את פריו. מה הפרי מבין כל הפירות שממהר מכולם לתת את פריו? השקד. כי שוקד אני על דברי לעשותו. השקד זה הסמל לפרי המהיר ביותר. התמר הוא הסמל לפרי האיטי ביותר. לוקחים את השקד, מכניסים אותו בתוך התמר, ואומרים לאלוקים, ריבונו של עולם, אין לי סבלנות לחכות 50 שנה יותר. שוקד אני על דברי לעשותו. 21 יום לוקח לשקד. גימטריה אח, אח טוב וחסד הרדפוני כל ימי חיי. שהשקד שאלוקים ישקוד מהר על הגאולה. תרימו את הראש, אלוקים כבר שקד. שקד איך הוא משקד ביידיש? מה זה שקד ביידיש? איך הוא משקד ביידיש? נו, מה זה שקד ביידיש? נו? מה נו? מי אמר? מנדל. שקד בגימטריה זה מנדל. מנדל זה שקד. איך אומרים? מנדלך. שקדי מרק זה מנדלך. שקד זה מנדל. מנחם, שאלוקים ינחם אותנו, אבל בחיית שזה יהיה מנדל. שזה יהיה מהר. שיהיה שוקד אני על דברי לעשותו. שאלוקים יזרז לנו ביאת משיח, מנחם שמו, וגם מנדל, ככה הרב מוסיף בהערה. עוד משהו קטן על זה. כן. השקדיה פורחת ששרים, זה העץ הראשון שפורחת. אתה יודע מה קורה לקורים אחרי כל החורף שאין להם? מה את קופצת? וואו. זה מסיבה כאילו. היא שקדה, היא שקדה. וואו, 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 וואו. חבר'ה, שיהיה השקדיה פורחת, השמש לה זורחת, ומי שיש לו בעיה עם זה, שינשק את המזוזה. לילה טוב, אמא ממש, מישהו שמח שאלוקים יטפטף עליכם ימבה של דבש, מהר מהר.